אז כאן בעצם אנחנו צפינו במפגשים האחרים, אנחנו רוצים להראות שהמיקום לא רק שלנו, הרי כולם תמיד אומרים, עצם העובדה שהם ממקמים את הבורד לא במרכז, זה כבר מראה שהם חפים, שהם אשמים, לא משנה אם יש קשר לקלפים, אין קשר לקלפים, אז בעצם אנחנו לא צריכים, רק תעביר את זה, תעביר. בנוסף לזה גם יש פה מקרים שאפילו איסט-ווסט הוא זה שמזיז את הבורד. תמיד אומרים שרק שהם צפון-דרום וגם שהם מזרח-מערב הם מזיזים את הבורד. אז הנה, גם יש זוגות אחרים שיושבים במזרח-מערב וגם הם מזיזים את הבורד. באותה שיטת סימון? אני לא יודע, לא התקשרתי, לא היה לי טלפון לשאול, אבל זה. וכמובן גם מכל המצבים, צד ימין, צד שמאל, אחורה, קדימה, טריי סטיי, הרי כולם אומרים שתמיד מורידים, אז פעם מוריד, פעם לא מוריד, בסדר? הנה, יש פה יהיה פארו סרביה, הכל מאליפות אירופה, לא סתם הלכנו לזה, הכל מאליפות אירופה, אתם רואים, קורנר, סנטר, לפט, סנטר, כל פעם, after the bidding, before the bidding, יש לכם טבלאות, אתם יכולים לעבור את זה, יש לכם מינט, הכל נוח, נגיש, אתה יכול להעביר אנגליה, מונקו, מודגש לכם, tray stays on table, after, close, out, הכל בצורה חתך, בצורה מאוד נגישה, מאוד, אפשר לראות את פה אפילו east-west, בסדר? יש פה מזרח-מערב מזיז, הנה שימו לב. Who takes the tray? פתאום east, west, אוקיי? תמשיך. זה עוד מאצ'ים ועוד מאצ'ים ועוד מאצ'ים. זה אתם שולחים עלינו? אתה מציג את זה, הכל אתם מקבלים. אוקיי, גם המצגת הקודם. יש גם בווימן. גם וומן. בסדר? רק צריך לחפש. מכל הבא ליד. תעצור בבקשה אתה.